פארק, פרופסור יובל שקד, מורי, פרופסור רפאל, גברת מטילדה כהן סרנו, מר משה העליון, מר קובי זרקור, גברת אורית פרלמן, אורחים נכבדים. בשמי ובשם הנהלת בית האבות, ברצוני לברך את כל העוסקים במלאכת שימור והנחלת התרבות היהודית ספרדית, שבעיניי, כבן להורים יוצאי סלוניקי ופלובדיב, הינה לא פחות ממלאכת קודש. במיוחד נברך את דוקטור שושנה וייך שחק על מחקרה המקיף והמעמיק, את הזמרים קובי זרקו ואורית פרלמן המפליאים בשירתם, ואת הנגנים חברי החוג למוזיקה שאף שאינם יוצאי סלוניקי, תורמים בנגינתם ליצירה הנפלאה שקיבלנו. ברכה מיוחדת לחברי מרוני ארניה על שער הרוח ועל היוזמה להפוך את בית האבות המפואר שהוא מנהל למוסד הכולל גם תכנים של תיעוד ושימור התרבות והמורשת של יהדות יוון וסלוניקי. על אף שקיימת ביקורת רבה על הנטייה לנוסטלגיה, הרשו לי להיות קצת נוסטלגי. השקת התקליטור הערב בבית אבות רקנתי, אליו הייתי מגיע בילדותי לבקר את שתי הנונות שלי שהתגוררו כאן, מובילה אותי אל מחוזות הנוסטלגיה ומהווה מעין סגירת מעגל אישית. נוסטלגיה מוגדרת כחזרה הביתה בכאב. זהו מצב של עצבות הנובע מגעגועים לעבר הנתפס כשלם יותר מן ההווה. תשוקה עזה לשוב לתקופה בעבר, לערכים ולאובייקטים המזוהים עמה, ויחד עם זאת הכרה כאובה כי שיבה שכזו איננה אפשרית. בדרך כלל החזרה לעבר איננה לעבר אמיתי, אלא לעבר מדומיין המשרת זיכרון מלאכותי. ניתן עם זאת להתבונן על הנוסטלגיה באופן חיובי, כחזו המאפשרת לפרט להתחבר אל המקורות החיוביים ולהתרחק ממה שנחשב בעיניו דיסוננטי ושלילי. כך היא פועלת לביסוס קשרים סולידריים, ליצירת תחושת זהות ושייכות קיבוצית ודורית. הסיטואציה הנוסטלגית עשויה עם כך לספק מענה נוסח ביטחון ביחס לעתיד. התקליטור הנפלא הזה מוכיח לנו כי השיבה אל העבר אפשרית גם אפשרית, וכי איננו עוסקים בזיכרון מלאכותי, כי אם בזיכרון אמיתי שקם לתחייה בעבודתה של דוקטור שושנה וייך שחק ובקולותיהם של אורית וקובי. לך קובי, ברכה מיוחדת על מי שהנחה בעבור כל מי שעולם על הדינו יקר לליבו, ועל תרומתך לתכנים בתקליטור שנאספו מפיה של נונה קדנה לוויירו עליה שלום, אשר זה מכבר הפכה כבר למוסד ולנונה הקולקטיבית של כולנו. אכן, ביטחון רב בליבותינו כי התרבות היהודית הספרדית תשמר לעד, יאי כן דיזן, אל כנוסה הקודרה דצור פסדו נוטיה נפוטורו.